girls that aren't me. ושלום לכולם! וואו! אני כאן נמצא עם ג'וקר אטאק, הלו הוא It's More Gaming ונוט אטאקו וואחד שהוא איפשהו שם. רגע, בוא נעשה אינטרוים של קומנטייטורים. שלום לכולם, כאן דניאל, a.k.a. דניאל ו-It's More Gaming, a.k.a. More 5, 4, 3 a.k.a. אלגנט קואלה ואנחנו משחקים נוד את הקו אחד. יאללה, בואו, אני אחרי קואלה, הנה קואלה זה עברות חבר'ה, אני אחרי דניאל a.k.a. דניאל, תעקוב אחרי. אוקיי, אני עוקב, אבל הגלימה שלך מסתירה. יש פה עוד מישהו אני ארנף ורוד, אז אני לא רואה אותך עוקב אחרי. אתה כל כך בלה, בעצם אתה כן עוקב אחרי. ורוד זה הצבע האהוב שלהם. יש לי פעולה, צריך חרב, ואז אנחנו מקסחים פה את כולם. נחש מה, קיבלתי חרב. כל הכבוד. באופן מפתיע. כל כך צפוי. טוב רון, תיקח גם אותך. לא אוהבת לך מכה ולא הבלתי אותך. וואי, אתה כזה שפנפן, רון. בוא, מי רוצה כזה? מה, אני פשוט... תביא, חמודי. תודה, תודה מה טוב. סקתי חרב וצ'ספן. דניאל, יש לך חרב. איפה? אני רוצה! עכשיו אתם צריכים להתנסק. אלק! קיבלתי דג חינם, כי לקחתי מהאייטם פריים. קראת למור, אלק? וואי, תביא אייטם פריים. תביא אייטם פריים. דניאל, יש לי בשבילך חרב. אה, כל כך מתוק מצטחה. רגע, תביאו לי אייטם פריים. אה! לא מאמין, המשחק כולו הרוס. אני לא רואה איפה שילון. כך, דניאל, מאחוריך. אתם כל כך נחמדים. בואו תראו טריק. הכל בשביל... תראו, בונים טריקים באמצע סרווייבל גיימס. רגע, תגן עליי. תראו. מה זה אמור להיות? הופה. איזה יופי. רגע. תראה. כל כך מגניב. זה כאילו שתי אייטם פרי... איזה יופי. טוב, יאללה, בוא נמשיך. אתה כל כך אמן. דניאל, תביא אוכל. מה פה נמשיך? מה, שכחת לגביי? בוא נ... כן, די... אוי, סליח, אני... כן? איך אתה מעז להגיד כה עליי? לא, עכברת שליות שלי אמת, בוא תגן... וואי, גם שלי, יו, בדיוק אמרתי את זה גם, ו... הבנת אותי. מה פגע בי הרגע? הפין הארוך שלי! הפין הארוך במיוחד של דניאל הוא הפין הכי ארוך שתמצאו לבן אדם שקוראים לו דניאל. אין, יש פה צ'הס. אוכלוסיית הדניאלים בישראל היא מתחת לשבע. אח! וואי, לחצתי, יא חמור מסריע. זה לא אני זה... אתה רואה מור, אתה רואה, גם דניאל קורא לך חמור, זה אומר שאתה באמת חמור, זה היה גם בלי תאום מראש, כאילו... יאללה, מי צריך כקסדה? קח, מור. כי אתה אהוב עליי. יאללה, תמשיכו. אתה לא באמת אהוב עליי. או שלא. אתה לא באמת אהוב עליי, מצטער. למה לא אומר פישינגרוד? פישינגרוד זה הדבר הכי מצוין שאפשר... בואו לשם. מה בואו? הרגע הלכת לאחורה, חמור. בואו נעשה ביד כבר! אוקיי. עשינו כבר בצהריים. גם אני, וואי, וסיפרתי לכם את הסיפור שלי מקודם, אבל לא משנה. אח, בן זרנוק, מי נתן לי? היי! תפסיקו לתת בי! אני אוהב לצלוח. אתה אוהב שנותנים בך, דניאל? מי אתה שתשפוט אותי? רגע, בואו, יש פה ספינה, חבל. לא, אני לא מקשיב לך, אני לא מקשיב בך. אנחנו פיראטים בארץ הפיראטים שעושים דברים של פיראטים. בואו, תן בוסט, רון. אנחנו פיראטים בארץ... אוי, התבלבל לי. אוי, אופס. מור מטומטם. יש לכם איירון אולי? איך זה מסתכל למעלה כשמישהו קופץ עליו? אני לא רואה אותו על זה. הנה מישהו, רגע, חכו לי, אני רוצה לתעד את הרגע. תנו לי לתעד את הרגע. דניאל, בשביל זה המציאו את האופטי. נכון. איי, שיט, אני בתוך המים. אופה. מור. אך, רון, תהיה פוסט משהו. הולך להרוג אותי, רון. אוי, זה הריגה! אוי! אוי, צריך ריפליי של זה בסלואו מושן ושיר של סקרילקס. גו! אוקיי, חזרנו. יחרה, אני צריך לערוך עוד עכשיו. הקטע שאני אשכרה אעשה את זה. כן, אתה די תעשה את זה ותיקח קופירייט לסקרילקס, יופי. אני מוודא לשים רמיקס של סקרילקס. רמיקסים לא מקבלים קופירייט. תחמן. טוב, יאללה, בוא נמשיך לדבר על
ענייני הסרווייבר. וצריך ארמור, בוא, בוא, אני מחלק ארמור. תראה, מור. אה, לגנוב! שחדפתי. תביא לי, תביא לי את זה, אני צריך את זה. בוא, תביא אוכל. אני עני. אה, ככה אתה? אוקיי. בוא, תביא אוכל. כל הכבוד. בוא, בוא, בוא נעשה איזה סצנה פיראטית, בוא, בוא. יאללה. אני ג'ק הפיראטה מרפי. הנה, אוקיי. דניאל, איך הוא... לא, תעמדו מאחוריי כזה ותסתכלו לאופק. אהוי, אהוי. מור, מה אתה עושה? אתה אמור... אבל מור, אתה שולט בכיוון של הספינה, אז אנחנו די מתרסקים. דניאל, אנחנו עומדים... לך להגל, לך להגל, לא! אה, הצקנו, דניאל התרסק. לא, איש נופל. טוב, די, די, בואו נעשה קצת אקשן לצופים. מור, הדבטת את כולנו, דניאל, תחזיק אותי. אנחנו יותר מדי קטנים לרפסודה. איך אתה רטוב, יא מגעיל. להרוג אותה! בואו, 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 בואו! לפרק אותה! לפרק! אני מוריד אותה, אני מוריד אותה, אני מוריד... הורדתי, היא מתה. יש, הרגנו. הכלבה הזאת. הלאה. מסריחה מטומטמת. הכל בגללה, הכל בגללה. למישהו פה אין אפילו ספרינט. דניאל, בן זרנוק. כמה טובים אנשים. יאללה, בני זרנוק, בואו. רגע, חכו לי חמורים, אני המדריך טיולים שלכם. יאללה, בואו כבר, המדריך טיולים שלנו זה שפנפנה, יופי. של הבעד לילה להיום, או משהו. יאללה, כיף כיופה. יאללה, בואו ספאונה. לא, הולכים לקחת תיבה. רגע, יש כאן מלא צ'סטים. אה, אבל לקחות. תיבה מיופייפת ביופי. יאללה, בואו נכנס. כך, מישהו. מור, לא רוצה, תעשו אותי עם קרב ראשון. עכשיו נזכרתי שאני משחק עם מור, ונזכרתי שלא הייתי צריך להסכים לשחק עם מור. מור, הזין הזה לא עושה כלום. מור מת בכל דבר. אבל כשזה מגיע להילחם בדף מאץ', לא, הוא יעמוד בצד ויחכה עד שלרון ירדו החיים. לא נכון, לא נכון. פעם שעברה תיעדתם את זה, אני קראתי את שניכם. רגע, סתום, מור לא יהרוג אף אחד. אבל כשזה מגיע לדף מאץ', מור יהרוג אותי בחופשי. בחופשי. מה זה טבע טרטור הזה? זין. מה, what the fuck? לא, זין איבר מין גברי, הייתי אומר. למישהו מכם יש איירון? יש כאן מערה, בואו, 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 בואו. בואו, בואו, בואו. איזה מור המטומטם הזה. אתם רגע, אתם... דניאל נכנסים לבניין, ומור כזה... איפה אתם? איפה אתם? מה? אני לא רואה אתכם. מי אני? יש פה פרשר פלייט, פאק מי. לא, לא, זה פשוט פלייט פותח... רגע, יכול להיות שיש... הללויה... רגע, רגע, תראה לי את האפקט. תצא שוב. אך, תראה לי את האפקט, נו. איזה אפקט? אמא שלך, תרד מהפרשר פלייט ואז נראה את האפקט. עכשיו, תפתח. אוקיי, רגע. יש שם אנשים, יש שם אנשים, פאק. אינדיאנה ג'ונס, אנחנו צריכים... פאק מי! שלי יצא קצת פייל. איזה מגנובי, קפצנו מספר להרוג מישהו, יאללה. יאללה, יאללה, יאללה. מור, איפה אתה? נו. צריך אוכל בולבולים. עזוב את הכבשה הזאת. מור עדיין תקוע שם למעלה. לא, לא, אני פה, אבל אני צריך אוכל בולבולים. לא צריך כלום. בולבולים זה איבר מין גברי ברבים. בוא נלך על זה שבמים, כי הוא זונה. היי, זונה. רגע, תן לי גם. בואי, הבן זרנוק, יא זבל. יא בן. לא, לא הולך להרוג אותי. אה, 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 פרה מטומטמת. יש לו סקין של פרה. קל. דחוף אותו אליי. כמות כבר, הנה על אימא שלך. חמור, כמה נקודות קיבלת עליו? אך, מה אתם מפליקים לי? מה זה היה הפליק הזה? חבר'ה, וואו. להתרחק. קליר, קליר. אני יכול לעשות שתי חרבות איירון. אני יכול לעשות שתי חרבות, יש לי ארבע. תביא, יש לי איירון. גם לי. רגע, בוא נתארגן, שנייה. אז אפשר לעשות אפילו מכנסיים. בוא נעשה סמים! בוא נעשה סמים! אוקיי. איך אני פוגע בך? אני אפילו לא רואה... מישהו בא, מישהו בא, מישהו בא, שתי אנשים באים. דניאל, תיזהר מטומטם. אה, היי. איך הם כזה עוברים שלום? רגע, רגע, תוריד אותו, מה? תוריד את הז... אה, בקרב אחד... יאללה, בוא נוריד אותו. איזה קרב? אחד מהם בתוך... הוא זורק עליו חרבות מכל. יאללה, בואו. פוס חרב, לא רוצה, אוקיי. אני נראה כל כך מגניב עם הצ'יין הזה. היה קצת לג עכשיו, סליחה על זה. טוב, אה, הוא יצא מהמשחק, אלק, ולקחתי לו את הדברים. הא! פייג! דניאל, יש לך חרב מזה? אנחנו לא זו. יש לך חרב מסטון להביא? כן, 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 יש לי. כך. דניאל, איזה? מה? אה, אני בא, אני בא, אני בא, אני בא, אני בא! מה, אני מרגיש כמו מדה. אברח, תגיע לספאון. תעשה לו תרגיל ספאון. כמו שתרגלנו. דן, רון, אנחנו פה. דניאל! אני מוריד אותו. מה מוריד אותו? איפה אתה? לא משנה, החלקתי. יופי. דניאל, תן חבוס, דניאל. תן לפושקוס, פאק!
לא שמתי לב שהוא עצר! פאק! הוא יהרוג אותי! הוא יהרוג אותי! אה, לאגים! טוב, תוריד אותו. אני עוזר לכם! תעשי לי בוסט, עוד אחד. טוב, חבר'ה, יאללה, תתחילו לעבוד, יאללה, אני עובד פה יותר קשה מכולם ביחד. אין מצב שהוא לא מת מכל המכות. אה, יש לי קשה! יש לי חצבה קשת, יא טמבלים. זהו, הוא מת, הוא מת. איך הוא לא מת? אופס, יש בו לך יש לבוד. לא נראה לי אני סוגר עליו, תביא אותו לספאון. איך נביא אותו לספאון? אילו, בול בא לספאון, איך שאמרת אותו. כן, אז סגרתי, אני סוגר אותו. לא, הוא פנה. תן לי בוס. שיט. איך הוא לא מת? וולט, אני נכנס לי לחרב מטומטם. זהו, הוא מת, הוא מת. יש! ראיתי את הגופה שלו נזרקת אל עבר המים. תזרקו לי קשתות, חצים. דד מאץ', פאק. תזרקו לי קשת. אני כולי צ'יין. רגע, זוז, אני הולך להכין חרב איירון. אה, גם אני. מי יכין את חרב? אני מכין לך גם, מור, עליי. עליי כפרה. עליו כפרה. לא, 40 שניות, אני לא אספיק. I'm not gonna take it. רגע, זה אנחנו... שיט, החלקתי על המים. פאק. קצ'ינג, מור עושה. אני לא הולך להספיק. קצ'ינג, מור נוגע, קצ'ינג. עזוב את טירון, מה אתה עושה? מור מכבד. די עם השירים האלה. קצ'ינג, מור נוגע. יש, הספקתי. אוקיי, אז רגע, תקשיבו. החוקים יהיו ככה. אנחנו מקשיבים. החוקים יהיו ככה. אתה קולט שכולנו נהיה טים בדף מאץ'? איזה אופי אנחנו. אוקיי, תקשיב. אה, כסף! או, אנחנו רק על בחור אחד. רגע. אוקיי, מי זה הבחור? מי זה הבחור הסקסי הזה? זה שנפל? אה, בלי לרמות! אוקיי, כל אחד עם הנאום שלו. רגע, כל אחד לוקח חרב מ... החוקים זה צ'יין. חרב מאיירון? חרב מצ'יין? לא, נו, הכל צ'יין, די! פוק זה יותר... כל אחד עם סטיק, יאללה, כל אחד מרביץ עם סטיק. קודם אתם תלחמו, לא רוצה. עם וודסורד, נו. לא, כולם, רון. אין לי וודסורד. אה, גם לי אין. לדעני לחמור הזה יש חרב איירון. לא, יש לי כסף. כסף! טוב, אתם יודעים מה כולם עם איירון, מה אני אגיד לכם, יאללה. אה, לכולנו... תקשיב רגע, רון, תקשיב רגע. לכולם יש איירון. רון, סמוך עליי. אני מרגיש כמו ב-TTT. די, הבולסים. אוי, זה לא יעבוד פעם שנייה, אוקיי. אז לא, צחקתי, חבר'ה. מה עכשיו אתה צחק? באמת שהכזבת אותי שאמרת שצחקת. לא, די. אוכל אוכל מטומטם. הכזבתי, אוקיי. אז אתה לא צריך אוכל, ככה אתה? לא. יש לי נשק. יואלה, מה החלטתם? אוקיי, אנחנו... הכל, לא. ארמור של צ'יין, הכל צ'יין. רון, אבל זה לא פייר. אז כך, הנה, המסכן, הנה, כך. קח גם את זה, קח גם את זה, קח להורים, קח לילדים, קח לבנים, קח לחברים, קח לאנשים. זה לא יפר אם תשים צ'יין, כי אז תהיה יותר חזק משנינו. די, נו, די להקות בי כבר. טוב, בוא נסיים את הסרטון המדהים הזה. יאללה, כולם על כולם, דניאל תכריז. פעם האחרונה שזה היה כולם על כולם, שלא היה כולם על כולם. מור. למה? פעם שעברה כל אחד הרביץ לכל אחד. אותו, אולי זה כן היה כולם על כולם. יאללה, כולם נתפוס צעד שלוש. שתיים. וואחד. ניט. I'm gonna dance on my... די, בן זרנוק, די. פאק דה שיט. אני הופך להיות הדומיננטי. רון, אל תנסה ללכת עליי, אני ראיתי אותך, רון. אה, למה כולם עליי? די, מור! לך זדיין. אהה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 
ניצחתי את מור! זהו! רון, זה פעם ראשונה, לא? מור, תראה, זה אשכרה שפה! UIL8Q2 טוב, תודה שצפיתם! תודה רבה, היה מגניב! הבחור שבר את המיתוס! מי ניצח? רגע! אני, חמור! על הקהל! דניאל, לקחת מקום שלישי, לא הייתי מקומך כזה שמח. כן, וואי, הטרול לא עבד. טוב, אז חברים... ראית רון עשה לך אמבוש. כן, זה היה די עצוב. טוב.
תודה שצפיתם, אני הייתי אלגנט תקועה ל-AKA רון. נותן את הקרואה אחת. דניאל מלא מספרים, AKA דניאל. דניאל פרקוקי אטאק, AKA ג'וקר אטאק. ואנחנו משחקים סורבייבל גיימס. נו, סבי להגיד. שיחק כמו פייגל. זהו, מה דעת? נו, סבי להגיד. ויאללה ביי.